אני חושב שגם פרישה זה הרבה עניין של פרספקטיבה של איך אתה תופס אותה. גם אני סיימתי בהפסד במידה מסוימת, כי הפסדתי לטדי, אז את התחושה לא סיימתי בניצחון, אבל סיימתי שלם. אולי זה הדבר הכי חשוב בכל דבר בחיים שאנחנו עושים, לדעת להיות שלמים עם הדרך, ולא כקלישה, אלא באמת, כי מה שחשוב באמת בסוף זה לא התוצאה, זה מה נשאר איתנו. ברוכים הבאים לליגה אחרת, הפודקאסט שבו נדבר על אתגרים, על שינויים ועל הצלחות. והיום נמצא איתנו אורי ששון. היי שיר. איזה כיף שאתה פה. איזה כיף שהזמנת. ממש אני מרגישה כמו באולימפוס, רק הפוך. כיף להיות בכובע של המרואיין לפעמים. כן. זה, מי שלא מכיר, אני רק אספר קצת. אורי ששון, מדליסט ארד מאולימפיאדת ריו ומאולימפיאדת טוקיו בקבוצתי. ג'ודאי, אז ככה אנחנו מכירים מקרוב, ואולי יצא לכם להכיר אותו גם בתור הפלאפל מהזמור המסכה, או רוקד עם כוכבים, שזה הספורט החדש. רציתי שתבוא שגם נדבר בכללי על הדרך שלך, גם קצת על האולימפיאדה, עכשיו אחרי המשחקים. היום זה בול 8 שנים, מאז המדליה הראשונה. כן, זה קטע שזה יצא ככה. ב-12 באוגוסט. נכון. זה תאריך כאילו שהפך להיות משמעותי אצלך? כן, בעיקר נקודת ציון של משהו שאפשר להגיד ששינה את חיי מקצה לקצה. אבל אולי היום, להבדיל משנים אחרות שבהם ציינתי את הנקודת ציון הזו, אז אני מרגיש שאני גם אציין דרך חדשה, שבה אני כבר לא הספורטאי שהיה, אלא מרצה בעולמות של חוסן, ומצאתי לעצמי נתיב חדש, והרי לא בחרתי להיות כרגע לפחות מאמן ג'ודו, אז אני שם את כל מה שיש לי על התחום הזה שהוא נורא מסקרן אותי ומעניין אותי. וגם היום בדרך לפה חשבתי לעצמי איך זה, למה אני כל כך כאילו מוצא את עצמי בכל מיני פודקאסטים ומתראיין ומדבר, וכאילו אני חושב שהתשובה היא שפשוט יש לי המון מה, אני מרגיש שיש לי המון מה לתרום, המון מה להגיד, וכל הזדמנות להיחשף ליותר ויותר קהלים היא מבורכת בעיניי. אז קודם כל תודה שהזמנת אותי. כיף שבאת. וכן, זה כיף, זה כיף לצאת לדרך חדשה. אמנם כבר לפני שנתיים פרשתי, אבל אני היום כבר לא רואה את עצמי כספורטאי, אלא כמשהו אחר, ומישהו שהוא יכול להיות באמת מנטור לאנשים, כי התחום הזה נורא מעניין אותי ומסקרן אותי, ולהבין נפש זה תמיד עניין אותי, אבל עכשיו גם הפרקטיקה מעניינת אותי, ואני חוקר את זה וקורא על זה, וגם פוגש המון חברות ואנשים בעמדות משפיעות, אז כיף. רואים שאנשים, במיוחד עכשיו כזה, שזה אייפ של המשחקים האולימפיים, כי זה בדיוק התקופה עכשיו, אז אנשים רואים איזה מטורף זה להיות ספורטאי. Mm-hmm. וכשהם מתחככים במישהו, הם מרגישים השראה, וזה נותן להם איזושהי מוטיבציה כזאת, אנרגיה, זה קטע. כן, זה קטע, ומה שבעיקר כאילו מעניין, זה שאני פוגש כל מיני אנשים שאומרים לי, ויכול להיות שהם אומרים את זה בצחוק, אבל אולי חצי צחוק, שכזה הם אומרים לי, תגיד, מה, איזה ספורט אני יכול להיות כדי להגיע לאולימפיאדה? עכשיו זה כבר עבוד, נשמע, מה לא תהיה לאולימפיאדה? אבל, כאילו, מעניין אותי ההיבט הפסיכולוגי בזה של האולימפיאדה באמת גורמת לאנשים לרצות להיות חלק מהדבר הזה. כי זה אירוע כל כך יפה, כל כך מרגש. מה שבמיוחד אותי ריגש זה לראות את הרגעים האלה של הניצחונות לצד האכזבות, וכאילו הכל כל כך קיצוני שם, וכל כך רגשי שם, שזה גורם לאנשים להתחבר, וכולם רוצים להיות חלק מהחגיגה הזאת, רק שהם שוכחים שיש דרך שצריך לעבור. אבל זה מעניין לראות את זה, ואני חושב שאנשים, המון, הרבה אנשים לוקחים לעצמם, לחיים שלהם, מוטיבציה עצומה מהצפייה באולימפיאדה, אני יודע, אני שומע, אני רואה. אז זה עוד הזדמנות להגיד שספורט זה דרך חיים, וזה יכול להיות בסוף כלי, גם בחיים מקצועיים וגם בחיים אישיים. כן, גם ראו עכשיו במיוחד, בזמן של המלחמה, איך אנשים פשוט ישבו מול הטלוויזיה, וכל פעם שהיה איזה ניצחון ישראלי, זה כאילו נתן איזה אנרגיה ואושר מטורף, כי כל המדינה התחברה לזה. כולם היו ביחד וכזה, שזה משהו שמח, או איזה הצלחה שממש יחסו אותה להצלחה המדינתית, כאילו. כן, ואני גם בטוח שכל אחד מהספורטאים שהצליחו באיזשהו מקום לקח את הדבר הזה שקרה לנו בשביל באוקטובר והשתמש בזה כמקור למוטיבציה. זה מה שאני הייתי עושה. כן. ואולי באמת זה גם אפילו עוד יותר היה מרגש. כי עוד פעם, השגרירים הכי טובים הם הספורטאים. והוכחנו כן. עוד פעם שאנחנו טובים מאוד במה שאנחנו בוחרים להיות טובים בו, וזה הספורט. זה כיף גדול. אני שמח מאוד בשביל לראות את ההצלחות האלה. את יודעת, כולם מופתעים מאוד שהיו 7 מדליות אולימפיות. אבל מי שקצת באמת, שבתוך העניינים, אז זה היה הצפי, כי
כי באמת הספורטאים האלה הוכיחו לאורך השנים שהם שם, חוץ מבן תום ראובני של ההפתעה, גם ספורטאי מעולה, אבל הוא הפתיע במדליית הזהב שלו. כן. וגם שאני גם עושה פודקאסט באולימפוס, אז אני שנה שלמה כבר עוקב מקרוב וגם מראיין אותך ספורטאים, אז אני רואה שידעתי שתהיה אולימפיאדה מוצלחת. ולמרות שהיא התחילה ככה ככה, אני ואיתן באולימפוס אמרנו... חכו, זה יגיע. זהו, וגם הקטע זה שתמיד אנשים... זה לא הצליח, כאילו לא הספורטאים לא הצליחו בימים הראשונים, ואנשים כבר התחילו לפתוח עיניים. אמרו, אמרתם ארבע מדליות, אין סיכוי שיהיו ארבע מדליות, איך ארבע מדליות, אתם דמיינים. ואז פתאום כאילו הם אמרו להם שזה שבע. כי יעל הישראלי הטוב. ממש. בסדר, אנחנו עם כזה שאוהב הצלחות, אבל גם יודע לעשות מה שצריך לעשות, כאילו להוריד כשמשהו לא הולך. אותי זה תמיד מפתיע. שמה? תמיד מפתיע, שאנשים מורידים. אני יכולה לספר לך שהייתה לי איזו סיטואציה עם אנשים שצחקו על מישהו אחר שהוא כאילו היה ספורטאי לא מספיק טוב, ואז ממש נעלבתי ולקחתי את זה ללב, כי אמרתי לעצמי, וואלה, הוא הגיע לדרגות האלה ואתם בכלל לא הגעתם לדרגות האלה, אז גם אם הוא לא הביא את ההישגים שהספורטאי על מביאים, כאילו, אין לכם זכות בכלל לשפוט או להגיד איזה משהו רע על הדבר הזה, כי זו דרך מטורפת שאנשים לא מבינים בכלל. כן, אבל מצד שני, אנחנו כאנשים, כספורטאים, אי אפשר באמת להתייחס לכל אדם שמביע דעה ושמעולם לא היה בזירה, מעולם לא חווה קושי או כאב, אבל זה באמת הקלות הזאת שיש שם לאנשים להגיד כל מיני דברים שהם לא באמת... שיש להם משמעות. אז לכן צריך לדעת לסנן גם, אני חושב שיש לנו איזה מכסה של אנרגיה, עדיף לא למלא אותה בשטויות. טוב, אז רציתי לשאול קצת ככה על החיים החדשים, דיברת על זה שכאילו עכשיו אתה באמת כבר לא ספורטאי, וגם התחלת להתקדם לחיים החדשים, וגם עכשיו זה אשכרה פעם ראשונה במשחקים האולימפיים שאתה לא נמצא. כן. מי עוד היית? נכון. אז זה ממש כזה, היית חלק ופתאום זה פעם ראשונה שאתה... אתה לא חלק מהדבר הזה. אז את יודעת שכאילו הפעם האחרונה שצפיתי בבית זה היה בלונדון 2012, שפספסתי בכמה נקודות, האמת לא הרבה יודעים, אבל הייתי קרוב להפיל גם ללונדון במשקל הפתוח. אחרי זה חזרתי ל-100 קילו, לקטגוריית משקל של עד 100 קילו, אבל היה איזושהי מחשבה, איזה ניסיון שאני אצליח להפיל במשקל הפתוח, וכמעט באמת הצלחתי, זה היה טיפה מאוחר מדי ההחלטה הזאת לעלות. אז ישבתי בבית והרגשתי פספוס, כאילו אמרתי, וואי, איזה בסה. אני יכולתי להיות שם, אם הייתי מתחיל את התהליך הזה קודם. אבל אז אני זוכר גם שאמרתי לעצמי, באולימפיאדה הבאה אני מגיע, וגם לאולימפיאדה אחריה אני מגיע. כי לא הייתי מוכן לחוות עוד פעם בתחושה הזאת של לשבת בבית. הפעם שצפיתי מהבית זה היה אחרת. כי היה את ריו והיה את טוקיו, וזה היה נורא מעניין. אני חייב להגיד לך שלא תיארתי לעצמי, אבל הייתי מאוד אמוציונלי. כן. מאוד רגשי, אני חושב, היה לי איזה רגע, אני לא יודע איך להסביר אותו אפילו. לא יודע אם יש לו פרשנות פסיכולוגית, אבל פשוט, אולי פוסט אולימפיאדה. אבל כשראיתי את הספורטאים, את החברים שלנו, מהג'ודו, וגם לא רק מהג'ודו, גם מענפים אחרים, ברגע שראיתי אותם מתפרקים, אחרי הפסד או אחרי ניצחון, זה מיד פירק אותי גם, כאילו. זה כאילו, כל כך הבנתי מה הם חווים, שהתחברתי לרגע הזה בעצמי, ו... זה החזיר אותך. זה החזיר אותי פשוט לאותו יום, זה מטורף, כי הרגשתי שאני שם שוב, ממש, התחושות, התרגשויות, והיה לי קשה להכיל את זה, כאילו, זה לא קשור גם לחיים שלי עכשיו, אני לא מתעסק בעוצמות רגש האלה, אבל זה הקטע, והתקשרתי לגילי, גיל אופר, שהיה המאמן שלי, ואמרתי לו, בוא, אתה לא מבין מה עובר עליי, אני עובר ממש מטורף עכשיו. והוא הקשיב, וזה היה מעניין. אבל זה היה בקטע טוב, או בקטע... זה היה בקטע טוב. בקטע טוב, אבל גם מאוד מאוד רגשי, והיה קשה להכיל את זה, כי זה עוצמות מטורפות של רגש, שהרבה זמן לא חוויתי. ואז פשוט התפרקתי, יצא החוצה, המשכתי קדימה. אז לי גם היו קטעים במשחקים האולימפיים בטוקיו, בדיוק הייתי כזה על סף פרישה, ושם ממש היה לי קשה לצפות, לא הצלחתי כמעט לראות, ואת המשחקים האלה כן רציתי לראות, וכאילו באתי במקום הרבה יותר מוכן, אבל עדיין הרגשתי כזה, כאילו איזה צביטה, כאילו מצד אחד פרגון מאוד גדול, הספורטאים ששם ומצליחים, ומצד שני כזה... רצון להיות שם גם. רצון להיות שם גם, ממש. אני יכול להבין, כי אולי באיזשהו מקום התחושה של האחי שיכול יותר, וזה משהו שכנראה ילווה אותך עוד המון שנים.
אני אגיד שבמקרה שלי לא הרגשתי ככה, כי מיציתי באמת את הספורט. יכול להיות שמבחינת היכולת יכולתי להיות מאוד, כי בסך הכל טפו-טפו-טפו, אני בריא ואני גם יחסית בכושר, אולי לא בכושר שהייתי כג'ודאי, אבל את הדבר אולי הכי חשוב, אבל לא היה לי שזה המשמעות, כבר איבדתי אותה. אז ברגע שאתה מאבד את המשמעות, אתה לא רוצה להיות שם. לא ממקום רע חלילה, כי אני מין ציון דרך, נגמר. עכשיו מציעים לדרך חדשה, ולכן אני לא הרגשתי רצון להיות במשחקים האולימפיים בפריז, לשמחתי. ואיך התחושה הזאת של כאילו חוסר משמעות שהרגשת? כאילו, אתה יכול לתאר אותה? איך זה בא לידי ביטוי? מתי הבנת שכאילו? כן, הרגשתי שאני כבר לא מתרגש מהמקום שאני נמצא בו, שאני לא מתרגש מהדרך, שאני קם בבוקר ולא מחכה לאימון כמו שפעם הייתי מחכה. שגם הצלחה היא דבר שאתה פחות מרגש אותי, גם ההפסד אפילו נהיה עוד יותר מעמסה, כי גם אתה אומר אצלך, למה אני עושה את זה אם אני לא נהנה מזה? אני רק סובל. כן, כאילו, מה שקרה שאחרי ריו, הפאזל הזה, החלק בפאזל הושלם. כבר לא היה לי את החוסר הזה שהיה לי כל החיים. ואז מאוד קשה במקום כזה שאתה פחות רעב לייצר מוטיבציה. ורעב, בכל זאת הצלחתי לעשות את זה, כי הגעתי לטוקיו, לא סתם הגעתי לטוקיו, אבל זה לא היה מזוקק וטהור כמו ריו, מבינה? כי זה מה שרציתי כל החיים, מדליה אולימפית, וכשהשגתי את זה, אז יש כאלה שלא מסופקים גם מאחד ומשתיים ורוצים זהב ועוד זהב, אני באמת הגעתי לתחושת מיצוי, ואז ידעתי לפרוש. מטורף כאילו להגיע לתחושות האלה, וגם מטורף. אני לא יודעת מה עדיף, אם לפרוש כשאתה בשיא, או להמשיך כאילו להגיע לשיא יותר גבוה. השאלה היא מה השיא, כל אחד מרגיש שהשיא שלו הוא אחר. אני חושב שלמצות את הפוטנציאל שלך. כאילו בטעם טוב כזה, נגיד, אריק זאבי פרש אחרי הפסד מאוד כואב בלונדון. ויש אנשים שאחרי מדליה אולימפית, נגיד ירדן ג'רבי, יחסית אחרי המדליה האולימפית בריו, פרשה. אתה ניסית להמשיך לעוד קמפיין. כן, ניסיתי להמשיך לעוד קמפיין, ולא ידעתי כמה קשה זה הולך להיות. זה היה ממש קשה. מה יותר קשה, הקמפיין הראשון או השני? שאלה מעולה, קושי אחר, כי שם הגעתי בוגר יותר, מצד שני חכם יותר, אבל מסופק יותר. לא יודע, כל הדרך לריו הייתה קשה מאוד, וגם כל הדרך לטוקיו הייתה קשה מאוד. וטוקיו גם התארכה בעוד שנה. כן, שזה אגב היה לרעתי. כי אם זה לא מתארך, אז אולי, כי התחלתי כבר להיות באיזה מומנטום טוב, זכיתי בגרנד סלאם תל אביב, מדליית זהב, הייתי במקום טוב בקריירה. אז פתאום הקורונה הגיעה ועצרה את זה, ואני לא יודע כמה זה עשה לי טוב. באותו רגע הייתי מבסוט, כי הייתי יכול לנוח. אבל תכלס... חבל שהגיעה הקורונה, אי אפשר לדעת מה היה קורה באולימפיאדה, זה שינה גם את כל ההגרלה, קיבלתי טדי קרב ראשון, לא יודע. זה ממש שינה הכל. כן, הייתי מדורג שמיני, הוא טדי עד שיעי, זה אין מה לעשות, זה החיים. אבל אני חושב שגם הפרישה זה הרבה עניין של פרספקטיבה של איך אתה תופס אותה. זאת אומרת, גם אני סיימתי בהפסד במידה מסוימת, כי הפסדתי לטדי, ונכון, הייתי שותף לצחייה הקבוצתית, אבל אי אפשר להשוות את זה למה שבאמת היה בריו. אז את התחושה לא סיימתי בניצחון, אבל סיימתי שלם, ואולי זה הדבר הכי חשוב בכל דבר בחיים שאנחנו עושים, לדעת להיות שלמים עם הדרך, ולא כקלישה, אלא באמת, כי מה שחשוב באמת בסוף זה לא התוצאה, זה מה נשאר איתנו. ומה שנשאר איתי זה ההחלטה להמשיך לעוד קמפיין, גם במחיר של אולי הפסד. כל כך שמח שלקחתי את ההחלטה הזאת, שאני לא יכול להצטער היום על שום דבר, איזה כיף, קם בבוקר ולא מצטער. אני לגמרי מזדה. כאילו הייתה לי בתהליך פרישה שלי, כאילו התהליך פרישה שלי ושלך הוא די שונה, אבל אני, היה לי כאילו שתי נקודות. הייתה לי נקודה אחת שהחלטתי לפרוש ולא הייתי שלמה בכלל, ואז אחרי כמה חודשים אמרתי שאני אנסה ואראה מה קורה, ואז אחרי איזה שנה החלטתי לפרוש ממקום שלם וראיתי איזה הבדל, הייתי פשוט במקום אחר, ובנקודה שבאמת החלטתי לפרוש מתוך מקום שלם, הבנתי שעשיתי דרך מטורפת והערכתי את כל הדברים וכאילו יצאתי בהרבה יותר טוב. יפה, אני יודע. זאת שאם הייתי יוצא, כאילו מפסיקה לפני ולא גם מנסה לחזור ועושה איזשהו תהליך נפשי עם עצמי, אז היה לי מאוד קשה אחרי זה. בדיוק, פרישה זה תהליך כמו שאמרת, אני הרבה מתעסקת בזה וחשוב שאת עושה את זה, כי אנשים ביום אחד עשרים הכל, את כל המפעל חיים שלהם, נכון? אני צריך להבין איך לעשות את זה. צריך, זה באמת, אני ממליץ גם לעשות טיפולים ושמישהו ילווה אותך בתהליך הזה. את יודעת שאני אחרי שפרשתי מאוד כזה אמרתי, יאללה, מאחוריי, שטויות, וכאילו,
וכבר לא הייתי מטופל אצל פסיכולוג ספורט אלעד, כי פרשתי, אז כבר אין לך יותר את המעטפת הרפואית הזאת, מה אתה עכשיו אני אלך לשלם 400 שקל לפסיכולוג, מה זה קשור? ואז אחרי זה כמה חודש, אחרי זה שנה, ידידה טובה אמרה לי, תגיד, אתה יודע שעברת דבר מטורף, אתה יודע שפרשת ממה שעשית כל חייך, אולי איך תחשוב על איזשהו ליווי, איזשהו מישהו שתוכל לדבר איתו על זה? אז אמרתי, יודעת מה, יש בזה משהו, והחלטתי הלכתי לפסיכולוגית. מדהים. וראיתי שהייתי צריך ללכת. שיש הרבה על מה לדבר. כן, כל מיני. מפתיע, נכון? כן, אתה לא חושב, אבל אז אתה פוגש מישהו איש מקצוע, אתה מבין שעברת דבר גדול וטוב לדבר על זה, וכן, זה עזר לי לעשות את המעבר טוב יותר. זה גם לדבר על מה שעברנו וגם להבין מי אנחנו, מה הדברים שעברנו ומה אנחנו לוקחים הלאה, וכל מיני התמודדות כאלה. לגמרי. אגב, לספורטאים הכי גדולים בעולם, לאנשי עסקים מצליחים, יש מנטורים. נכון. אז למה שלכל אחד מאיתנו לא יהיה? נכון. אז אני גם בפוקס הגעתי לכזה, איזה מאמנת שהתחילה לשאול אותי שאלות, ואז הבנתי שאני צריכה מאמן לידי, היה לי כל החיים מאמן, אז שגם עכשיו אני מאמן. זה ממש עוזר. זה כמו שבספורט המאמן מלווה אותך, ויודע להרים אותך כשצריך, ו... אולי לתת שתי סטירות כשצריך, אז גם עכשיו בחיים אני צריכה שלפעמים מישהו יעיר אותי, או ידחוף אותי, או כזה... לגמרי. אתה חייב לבנות סביבך צוות של אנשים שתומכים בך ומקשיבים לך, זה יכול להיות בן זוג, זה יכול להיות איש משפחה, זה יכול להיות מנטור. לבד אי אפשר. כאילו, אולי אי אפשר, אבל אני לא מאמין שזה קורה, שהרבה אנשים יכולים להגיע לאן שהם רוצים לבד. וגם כספורטאים, אז בבינו צוות, נכון? אורן ו... אלעד וגילי וכל החבר'ה ששתפו אותנו. כן. טוב, בוא נדבר על עולם ההרצאות. הפכת להיות מרצה. כן. אני זוכרת, היום ביחד בניו יורק. ביחד במלון. והייתה לך הרצאה, נראה לי ראשונה באנגלית? שנייה? כן, ראשונה. לא ראשונה, ראשונה. והיינו במלון והתחלת לשנן את ההרצאה, ואני עד היום זוכרת את ההתחלה. אני לא מספר כדי לא להביך את זה, אבל זה היה ממש קטע. It all started when I was 10. In my way to Tel Mon City. ומאז הרצית הרבה. כן, נכון, הרציתי הרבה. נראה שכאילו אתה אוהב את זה. אני מאוד אוהב את זה. אני אוהב את זה כי... קודם כל, הייתה לי מין הבטחה כזאת עם עצמי, שידעתי שאם אני אצליח, אז תהיה לי במה לדבר, וממש... רציתי שאנשים יקשיבו לסיפור, ובשנים הראשונות באמת סיפרתי את הסיפור בהרצאה שעשיתי כל פעם מחדש, שעברה גם אבולוציה, ועבדתי עם כל מיני אנשי מקצוע עד שחידדתי בדיוק את המסרים ואת מה שאני רוצה, ואז הרגשתי שההרצאה של שעה יכולה לרגש, יכולה לעורר איזה משהו אצל אנשים, אבל היא יכולה להישאר בגבולות האלה, ולא בא לי שתישאר בגבולות האלה. ולכן פיתחתי גם סדנה, ולכן עשיתי גם קורס דיגיטלי, והבנתי שהתחום הזה, העולם המנטלי הוא נורא מסקרן אותי, כי יש הגבלה מאוד יפה בין העולם הזה של ספורט תחרותי להחלטות בחיים, האישיים והמקצועיים, בתוך ארגון, קבלת החלטות, כל הנושא הזה. וגם הלכתי ללמוד ברייכמן פסיכולוגיה, את הדברים האלה, תמיד זה עניין אותי נפש. כן. עכשיו אני מרגיש שיש לי באמת את הזמן הפנוי לפתח את זה יותר ויותר. הקורס הדיגיטלי זה דבר, זה פרויקט מטורף, עבדתי עליו כל כך הרבה. באמת, כאילו, על מי לכתוב אותו מילה במילה. איך זה התחיל? זה התחיל, שוב, מתוך ההבנה שבא לי לעשות משהו שהוא מעבר להרצאה של שעה, שיהיה יותר נגיש לאנשים, שיוכלו להיכנס מכל מקום בעולם ולהקשיב, וראיתי שגם העולם הולך לשם, זאת אומרת, אנשים מחפשים את הזמינות הזו, אז אמרתי, איזה כיף, בוא נצא לפרויקט הזה, ומתוך הדבר הזה נולד הקורס הדיגיטלי שנקרא Winner Mindset. כן. ובהתחלה כתבתי את הכל, ממש זה לכתוב. לבד כאילו? כתבתי הכל, ליוו אותי אנשי מקצוע, אבל בתוכן זה היה אני. כן? בכל הנושא של העריכה ווידאו היה לי מישהו שעשה את זה, אבל את התוכן אני כתבתי. כאילו ממש בנית שיעורים. כן. עם תכנים. כן, צריך להבין, זה 10 פרקים שכל פרק יש בו בין 8 דקות ל-12 דקות. זה לא פרקים ארוכים, אבל זה עוד יותר מאתגר, כי אתה צריך לזקק. בדיוק. אז לקחתי פשוט את הנקודות הכי קריטיות בחיים שלי מהילדות עד היום, ונתתי להם פשוט הסבר וכלים. איך התמודדתי? מה קרה כשהפסדתי? למה נכשלתי פה? ולמה הצלחתי פה? ומה הפחד? מה הפחדים שמניעים אותנו? איך להתגבר על פחדים? וזה מדהים, זה פשוט הפך להיות סוג של ספר. כן. נהיה שם איזה 100 עמודים.
שאת המאה עמודים האלה פשוט תרגמתי לקורס דיגיטלי. איזה מגניב. וזה אתה עושה בנוסף להרצאות. את זה אני עושה בנוסף, כן, זה משהו שקיים, שכל אדם יכול להיכנס לאתר שלי, orisason.com ולרכוש, זה פרסומת. ממש לא ממומן. לא ממומן, לא, אבל באמת לפעמים צריך להגיד, כי אנשים לא יודעים, אבל כן, אז אפשר למצוא את זה באתר שלי. ועוד סיבה שזה נולד, למה זה, מאיפה זה נולד, מתוך זה שסיימתי הרבה פעמים הרצאות, אנשים אומרים לי, איך אנחנו יכולים לשמוע עוד, כאילו, כאילו, תן לנו עוד, אבל תסמתי, אין לי עוד עכשיו, כאילו, ואז אני עכשיו יכול להפנות אותם לשם, וזה כיף. אני רואה שהמון ספורטאים צעירים נכנסים, ואני רואה שממש, ואני רואה שגם הורים של ספורטאים נכנסים, זה בדיוק, זה בדרך כלל הקהל שמאוד מתעניין, וזה כיף. יש קטע לדיגיטל, כאילו אני בתור מישהי שיוצרת תוכן כבר שנה וחצי, שנתיים, אז בדיגיטל קשה לך לראות מה אנשים חווים תוך כדי. כי עכשיו אתה עושה קורס דיגיטלי, אנשים שומעים, רואים, צופים. אין לך מושג מאיפה, מתי. כשאתה בא להעביר סדנה או הרצאה, אתה ממש רואה אותה מול הפנים, יוצא אפילו לדבר, כאילו, אינטראקציה משותפת. וזה ממש שונה, כאילו, אחד מהשני, ואני הרבה פעמים מרגישה שאני צמאה לפנים מול פנים האלה, לקרבה. אני ממש יכול להבין את זה. אני יכול להבין, אבל לא תמיד יש את ה... תראי, ברור שהכי טוב זה הפנים מול פנים, אבל לצערנו אנשים היו מאוד עסוקים ואין להם את הזמן הזה כל הזמן להתפנות ולהגיע להרצאות ולסדנות, וזה עדיף מכלום, זאת אומרת, וגם יש בזה משהו נורא נוח. תחשבי על זה שאת בנהיגה, תוכל לפתוח את זה, להקשיב, זה כמו פודקאסט הופך להיות איזשהו שלב, והוויז'ואל שם הוא מאוד, מאוד איכותי, זאת אומרת, נכון, זה לא כמו שעכשיו אנחנו יושבים ומדברים, אבל... נכון. המסרים מועברים שם בצורה מאוד אותנטית ולא עכשיו מסחרית, אז ניסיתי לעשות את זה כמה שיותר, זה צולם בבית שלי, זה שזה יהיה כמה שיותר ביתי ונעים, אז אני מקווה שזה יצליח. מגניב, מעניין אם יהיה קורס נוסף, קורס המשך. וואי. על מה הוא יהיה, אם יהיה? שאלה טובה, אני עדיין כותב את הסיפור של ההמשכים, אבל הקורס הזה הוא לגמרי לעכשיו, הוא ממלא את כל מה שעברתי. מדהים. איך כל המעבר הזה לזרקור הכוכבים, אבל לא מצד הספורטאי, אלא תוכניות ריאליטי, כתבות, דברים אחרים? איך הוא? הוא מעבר מורכב, כי אתה לא... ספורטאי שמצליח, הוא לא יושב על נישה ברורה כל כך. מה הוא? הוא שחקן? לא. הוא זמר? גם לא. הוא בעצם? הוא מרצה? גם לא בהתחלה. רואים אותך כספורטאי. ואז אתה... אני פשוט בן אדם שמאוד אוהב להתנסות, והנה, לא סתם הייתי בזמר במסיכה וברוקדים כוכבים. פשוט זה עניין אותי להיות במקום כזה שהוא הכי לא מצפים ממני, אבל אנחנו כבר יודעים שהאנשים הם לא מה שהם נראים. נכון. ואני אוהב להביא משהו חדש ואחר. והמעבר הזה היה לי טבעי, אני חייב להגיד, הוא באמת היה לי סבבה, וגם אהבתי אותו, כאילו, חיבקתי אותו. היה בו גם קשיים, כי כשהפסדתי, אז ידעו טוב מאוד לרדת עליי, יש לו מחירים, את יודעת. נכון. אבל, לא, זה משהו שתמיד ככה נהניתי ממנו, והוא מביא את המורכבויות שלו, ברור, אתה כבר, כאילו, לא רק של עצמך, של עוד אנשים. כן, אבל זה נראה לי מאז המדליה, פחות או יותר אתה יכול להרגיש את זה ש... אנשים הרבה יותר מסתכלים, הרבה יותר שופטים, הרבה יותר נותנים ביקורת מאשר למישהו שהוא פחות... כן, כן, זה המחיר תהילה ומחיר הפרסום. יש כאלה שבחרו לא להיות כל כך בפרונט, מוגל פרידמן, שזה בעיניי מאוד מוערך, אבל יש לו, גם לזה יש מחיר. זאת אומרת, אני הייתי מוכן לשאת את ה, כמו שאמרת, את הביקורות ואת הדברים ואת זה, לטובת זה שאני אוכל להשפיע יותר על אנשים בצורך העניין, לרגש אנשים. אני מאוד אוהב להיות על במה, מאוד אוהב להצחיק, לרגש. ואם זה קורה דרך תוכניות כאלה והרצאות, אז מבחינתי זו זכות. כן, דיברנו על זה שבהרצאות אתה ממש מרגיש שאתה נותן השראה לאנשים, וזה כאילו עושה לך טוב, בגלל זה אתה רוצה לעשות אותו. כן, אני יוצא מהרצאות ממש מסופק, ואם זה לצהל, ואם זה לבני נוער, ואם זה לחברות הייטק, זה כל הזמן, בגלל זה יש לי גם כל מיני הרצאות שמתאימות לכל מיני סוגים, אז זה כאילו הופך את זה למאוד מעניין כל פעם, כן. אז זה מגניב שיש לך את הפלטפורמה הזאת, שבאמת מצאת את המקום הזה שאתה יכול לתת מעצמך, וגם זה שאתה מרשה לעצמך, לחקור את עצמך, לנסות את זה, להתנסות, לראות מה מגניב, להתחיל פודקאסט, להתלהב מהפודקאסט, להמשיך אותו, כאילו זה מגניב.
תודה, זה כיף. גם את האמת. גם את עושה... אני גם חוקרת את עצמך. ממש. אני חושב שבכלל אנשים צריכים לבחון את עצמם, לצאת מאזור נוח, לעשות דברים שהם לא רגילים לעשות, ולגלות דברים חדשים. העולם מלא בהזדמנויות. ממש. אני אומרת לעצמי שמזל שהקריירה שלנו הסתיימה בגיל צעיר, כי זה כאילו מרגיש לא בנוח, אבל אנחנו מחויבים להתמודד עם שינויים, ואולי איזשהו משבר זהות, ולהתחיל להבין מי אנחנו ומה אנחנו אוהבים, ולנסות דברים חדשים. אז אני שמחה שזה קרה לי כדי שאני אוכל לעשות את התהליך הזה, כי יש אנשים שהם כל החיים לא שואלים את עצמם את השאלות האלה של נכון. מי אני, מה אני רוצה לעשות, מה אני אוהב, לא מתנסים בדברים חדשים. נכון, אגב, את איפה אני רואה את זה גם הרבה אצל אנשי קבע, שפתאום יוצאים מהצבא באיזה גיל 40, והם לא מבינים מה קורה, ורובם ממשיכים בתוך איזושהי מסגרת שקשורה לצבא, כי הם מפחדים לצאת לעולם. זה מפחיד. כן, זה מפחיד. זה מפחיד, וזה... אבל זה שזה מפחיד, זה לא אומר שזה לא אפשרי. אפשר למצוא את הדרך עם כלים נכונים, מכוונה, דיברנו על זה. ואגב, עוד סיבה למה הפודקאסט זה טוב שהוא קיים. אנשים צריכים להקשיב למה שקורה כאן, כי זה יעזור להם לעשות שינויים. כן, לאנשים שעברו את זה. שעברו את זה, ואיך להתמודד עם זה. זו אחת הסיבות באמת שאני רציתי להקים את הקהילה, כדי שיהיה איזה מקום ש... בית, שאנשים שחוו משהו יוכלו לעזר, להתמודד, להרגיש בנוח, להרגיש בטוב. ויהיה מקום כזה, תחשוב מישהו שהוא יוצא. הוא לא יודע לאיפה ללכת, הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע עם מי להתייעץ אפילו, כאילו, לפעמים זה ממש, כאילו, תלוי באוויר, הוא תלוי באוויר. נכון. אז אני חושבת שבאמת קהילה זה משהו, מקום שכאילו יכול לעזור לך, ובגלל זה הקהילות נהיות יותר חזקות בזמן האחרון, כי הן מלוות אותך בדרך. ממש, זה מאוד מוערך בעיניי, וגם רואים שהקהילה גדלה וגדלה, נכון? כמה כבר יש? נכון. יש כבר 430 ספורטאים. וואו, זה מדהים. אני זוכר שהתחלת מ... זוכר? כמה התחלת? הכרנו, כאילו, דיברנו, עשינו פגישה עוד לפני שהתחלתי עם הכל בכלל, כאילו היה אפס. זה יופי, זה מדהים. זה לאט לאט גדל. זה ממש מגניב. וגם יש את כל הקהילות של הבוגרים ממר"ם, או גם סיפרת לי עליהם מקודם, או בוגרים אחרים, שזה... גם הם חווים איזה שהם קשיים, ובכללי, כשיש אנשים שיכולים לעזור להם בצד השני, זה ממש עוזר. או אנשים שכבר חוו את הדרך, או אנשים שיכולים לעזור להם לעשות איזה חיבורים, או שיתוף פעולה. ברור, זה בקהילה, זה כוח, זה נותן תחושה של שייכות גם, ושייכות זה דבר שאנחנו יודעים שהוא מאוד עוזר באי ודאות. ממש. ועוזר לחוסן. אז מדהים. עוד שאלה שהייתה לי, עם זה שהצלחת בספורט, והייתה כאילו הכרה וזה, אז אתה מרגיש שזה פותח לך דלתות, או... כן, זה פותח דלתות, אבל זה רק מקפצה, זאת אומרת, אם אתה לא מביא איזה ערך מוסף, או איזה משהו שהוא, אתה באמת מיוחד או שונה, אז אולי תקבל את, הדלת תיפתח, אבל אם אתה לא תדע לקחת את זה, אז זה יכול להישאר בגבולות האלה. אני חושב שהמהות היא לא המדליה, והמהות היא לא זה שהכירו אותי, המהות היא האדם שאני. זה, איזה בן אדם אתה רוצה להיות? איך אתה רוצה להשפיע? האם אתה יכול להשפיע בצורה כזו או אחרת? אבל אי אפשר להתייפייף, ברור שהמדליה הזאת הייתה גרמה להמון המון פרסום שהגיע ביום שישי בפריים טיים, תודה, מה לעשות? רק אני באמת רוצה שוב לחזור ולהגיד שזה לא... יש כאלה שהצליחו ואנחנו גם קצת... הם לא פה, הם נעלמו, למה? כי הם כנראה לא הביאו את המשהו הנוסף הזה, ואני חושב שזה העניין, להביא את הדבר האחר ולא להסתמך על... עדי הצלחה. ואיך כאילו אתה, יש לך טיפים נגיד לאיך אפשר באמת להביא את עצמך לידי ביטוי כאילו ולתת לעצמך מקום? קודם כל אתה צריך לדעת מה המטרה שלך בחיים, מה הדבר שמניע אותך, מה יכול להיות שיהיו כאלה שלך לא ירצו להיות בפרונט וירצו להשפיע מאחורי הקלעים שזה אחלה. כן. אבל אם אתה רוצה להיות אדם שהוא משפיע והוא נמצא במרכז הבמה, אז אתה צריך להביא, למצוא את הערך המוסף שלך. קודם כל, מה אתה מביא לשולחן, מה שונה ממך מאחרים. יש תחרות ויש הרבה שירצו לשמוע כל אחד אחר. והדבר הזה מצריך איזושהי בשלות, איזושהי בגרות, איזו דרך מאוד מיוחדת שאתה עובר. לכן הרבה פעמים רוצים לשמוע ספורטאים. כן. כי יש להם מה להגיד, הם עברו קשיים, הם עברו כישלונות. הם יודעים, לא כולם, אבל הם, הרבה מהם יודעים להסביר איך הם הרגישו ברגעים ספציפיים. ואדם שיודע לעשות את זה ולתת מעצמו,
אולי זה משהו שיכול להיות לטובתו. כן, זה ממש סוג של אנשים. כאילו, רואים שאתה בן אדם שאוהב לדבר עם אנשים, אוהב להתחבר, אוהב להשפיע, אוהב... כן, זה ממש בתוכך. זה גם בא מתוך הבית, אתה מכירה את אלון. כן. אנחנו ככה גדלתי לתוך מין נחמדות כזאת, לא אובר, אני מקווה. לא, זה לא בקטע של נחמדות, זה בקטע של לאהוב אנשים. כן, אני אוהב. אני אוהב אותם, אני אוהב אנשים. יש אנשים שכשהם מדברים עם אנשים זה נותן להם אנרגיות, יש אנשים שכשהם מדברים עם אנשים זה מוריד להם את האנרגיות. נכון. זה פעם מהסוג הראשון. אני מאוד בן אדם, כן, אנרגטי, אני חושב שאני גם אוהב, אני אומנם חי לבד, אבל אני הרבה עם אנשים. זאת אומרת, אני מאוד מאמין בזה שהבחירת אנשים שאתה שם סביבך, יכולה מאוד להשפיע על איך שהיום שלך ייראה. ואנרגיות זה דבר סופר חשוב, ולשים אנשים שהם חיוביים, שהם מפרגנים, וגם אומרים את האמת, הפעמים כואבת. כן, זה חשוב. חשוב. כן, אני אוהב להבין אנשים, אני חושב. אולי זה הדבר יותר מהותי, להבין. זהו, איך היה בתואר של הפסיכולוגיה, מעניין אותי? קודם כל לא סיימתי. עצרתי באמצע, אני צריך לחזור. לא, זה נורא, אני חייב לחזור. היום בדיוק הייתי ברייכמן, אני שם איזה משהו. אבל אולי הם ייתנו לי כמה נקודות זכות על זה שהגעתי היום. לא, אני חושב שאני אחזור. אני צריך לסיים את התואר הזה, לא כי לסיים את התואר, כי זה באמת מרתק ומעניין. פסיכולוגיה זה לא מעניין. אני גם חשבתי על פסיכולוגיה. זה קטע, מעניין אם זה קטע של ספורטאים, שזה כאילו גורם להם להתעניין יותר במיינדסט, או שפחות. אני בטוח. כי אני מכירה הרבה ספורטאים שאו רוצים להיות רופאים, או רוצים ללמוד כאילו אימון מנטלי. אני בטוח שיש קשר לעולמות של פסיכולוגיה, כי ספורטאי עובר דברים, קשיים, אתגרים, אז הוא... כדי לפתור אותם הוא חייב להתבונן פנימה. כדי להתבונן פנימה הוא צריך להיות מודע, להיות מודע הוא צריך לקרוא ולהתעמק. אז אני בטוח. כאילו שיש קשר. שזה קשור. הבחירה ללמוד פסיכולוגיה הגיעה הרבה מתוך החיפוש הזה של להבין. של להבין. אני גם אוהבת הספרים, כאילו, זה ממש אני מרגישה שכל ספר נותן לי כזה עוד כלי, עוד צורת הסתכלות. כן, אז תמליצי לי הספר אחד. וואי, ממש ספרים טובים יש לי. תני לי אחד טוב. את חוכמת האדישות קראת? חוכמת האדישות עוד לא. שמעתי על זה. מה? וכאילו בין הספרים הזה. אז אני אקרא. של מרק משהו? צוקרברג, סתם. לא, האמת שלא. אבל קוראת את הספר של אמזון והוא ממש טוב עכשיו. אז אני ממליצה. זה יותר עסקי. מעניין. אבל גם שיבת ההרגלים של סטיבן קובי, ספר... זה אני מכיר. זה ספר ניהולי קלאסי, ברור. מעולה. אבל הוא גם ניהולי, כאילו, שלך כלפי עצמך. כן, כן, כן. שזה מטורף. כי הרבה פעמים מדברים על זה ש... על ביזנסים ועסקים, וכאילו... אני פעם שמעתי וממש לקחתי את זה אליי, שכאילו כל בן אדם הוא עסק, כאילו העסק שלו, וממש צריך לטפח את העסק הזה, כאילו אם זה לייצר קשרים, ואם זה לייצר את המיתוג שלנו, או את הבידול, או לייצר עוד כלים ומיומנויות שנהיה טובים בהם יותר. חלוטין. וזה כאילו... תחשקיע בעסק הזה, שבעתה. ממש. אבל רציתי לדבר באמת על זה שסיפרת לי, על קומת הנטוורקינג. שיש לכם שם בערב. אני מגיע לשם ומעביר פודקאסט שנקרא אולימפוס ביחד עם איתן דולפן, שהוא תותח בכל מה שקשור לספורט. ואנחנו מראיינים במשך שנה ספורטאים, מנטורים, אנשי צוות, וליווינו אותם לקראת המשחקים באולימפוס. זה הכיף לראות את זה פתאום מהצד, שפתאום אתה שמכיר כל סיפור של כל אחד מהם, סיפור אישי, אז זה עוד יותר הופך את זה למרגש. והחיבור הזה הוא מדהים, כי הראל בעצם הם לקחו חסות והם עשו מין קומה יפה כזאת שנקראת גץ. ואגב, הספורטאים האלה שהיו אצלך בפרקים, איך זה היה פתאום ממש לראות אותם וכזה, כשאתה באמת מכיר את הסיפורים? הייתי צריך לצאת מהכובע של הספורטאי ולהיות מראיין. כי אני יכול להבין אותם בהמון דברים, אבל אני צריך לשאול את השאלות לא ממקום של ספורטאי, אלא ממקום של מישהו שרוצה לחקור יותר את מה שקורה איתם. וזה אולי זה קשה. זה קשה, אבל זה הטרנספורמציה שאנחנו צריכים לעשות, כי אני כבר לא ספורטאי. זה היה מאוד מעניין, היה כמה פרקים עם אורן ויעל ארד ופיטר ורז וגילי לוסטיג ומי עוד היה, כל המרתוניסטים, ומה, אני חושב שבאמת דיברנו אולי כמעט עם כולם. ואיזה פרטים עניין אותך יותר לשמוע? מהכובע שלך, כי כל בן אדם יש דברים אחרים שמעניינים. אני מעניין אותי, זה מן הסתם, אני באמת להבין את העומק של הבן אדם, למה הוא בחר להיות ספורטאי, מה הדברים שמערערים אותו. אני תמיד הולך למקומות האלה, יותר פסיכולוגים, מן הסתם זה נורא טבעי לי.
אבל איתן יותר פיקד על התחום המקצועי, כן, ספורטיבי. בדיוק, ספורטיבי. אני כאילו איזשהו פחות בזה, יותר בקטע הפסיכולוגי. אני חושב שאני מזדהה. כן? כן. הייתה, יש, כאילו עכשיו במשחקים, הייתה לי איזה חברה שכל פעם העלתה פרשנויות של המשחקים. אמרתי, וואי, זה מה זה לא אני, כאילו, אני בחיים לא הייתי יודעת להגיד את הדברים האלה. לא קר, דווקא היא ממש הכניסה אישית. לא, לא שהיא קרה, אלא... היא פשוט ידעה, כאילו, על כל ענף, מה עושים, ואיך עושים, כאילו, מלא נתונים כאלה. אז זהו, נתונים יבשים זה דבר שהוא פחות מעניין אותי פשוט, באמת. אני גם קצת אבל גם כאילו... כאילו, להסביר את החוקים ודברים כאלה, אני לא יודעת על כל ענף. אבל בדיוק, אבל כעיתונאי, כמראיין, לא יודע איך לקרוא לזה, אז צריך להיות טוב גם בזה. אגב, זה פגש אותי גם כשאני מפרשן עם מירי נבות, אני לא עושה את האולימפיאדה, אריק באולימפיאדה. אני בסחלה, אני בפעם... בכל משהו לא רוצה לעבוד, מתקשרים עם אריק. הגיוני, אין מה לעשות. לא, אבל אני בגרנד סלאמים ובגרנד פרים, וגם שם, זה צריך לעשות שיעורי בית, להתכונן. להכין את כל השמות של המתמודדים. אתה יודעת על מה אתה מדבר, אתה לא יכול לקרוא למישהו בשם אחר, כי אז אתה פדיחות. כן, יש שמות גם קשים לפעמים. אני לפעמים אומר, האוזבקי, אני מבטר על השם. שמעתי את זה. אומרת לי מירי, אז מירי יוצרת את ההקלטה, ואז היא אומרת לי, האוזבקי, תגיד את השם. לא יכול להגיד את השם הזה. לא, מירי טובה. מירי, רואים שהיא נותנת עבודה. מירי, אתה יודע איך היא באה מוכנה? לכל פרק. יש לה ספר כזה? יש לה אייפד כזה, כן. וואי. כן, והיא כותבת שם הכל, היא יודעת בדיוק מה ההישגים של אבא, וכן, היא מטורפת. שומעים. אבל זה מטורף גם להיות ליד מישהו כזה עם כל כך הרבה ניסיון, ופשוט לראות מה הוא עושה כדי ללמוד ממנו, ולהתמקצע גם. ממש, למרות שאני לא אהיה מירי לעולם. לא, לא, אני חושב שזה קורה. אני גם קטע שראיתי באולימפיאדה, שהיה גם בג'ודו וגם בהתעמלות אומנותית, שהחבר'ה הישראלים זכו. ואתה רואה כאילו, ברגע של השחייה שמישהו צועקת, יש, יש מדליה, ואתה רואה גם את אריק וגם את נטע ריבקין מתלהבים רצח, והם לא צריכים להוציא מילה. הם לא צריכים, כאילו, בהתרגשות, בהתלהבות, ומירי כאילו בהתלהבות אומרת מה קורה ומספרת איך היא מרגישה, והם כאילו... זה כזה, זה גם אני ראיתי את זה. האמת זה מעניין, אולי באמת כי אתה מחובר יתר על המידה, אתה לא יכול לדבר תוך כדי. נראה לי גם היא מחוברת, אבל כאילו מרוב הניסיון, לא, אבל מי שהיה שם... יודעת להוציא את זה אחרי. אתה אומר דווקא במקום של, אוקיי, הבנתי אותך. מעניין. תגיד, מה אתה חושב שיהיה עם המשלחת שלנו ל-LA 28? אני חושב שיהיה טוב, אני חושב ש... לא, באמת, תראי איזה יופי, איזה שיפור. מה, שבע מדליות. אבל בקודמת היה ארבע, אנחנו כל הזמן צומחים. ממש. והמערכת עובדת נכון, אז אין סיבה שלא נגדל. כן, אני חושב שיש פה בנייה ממש... לא, אלא אוהד עשה עבודה מדהימה, וכל המערך הפסיכולוגי, אגב, אני לא יודע אם את יודעת, אבל אוהד מעוז הוא אחראי על המערך הפסיכולוגי של הוועד האולימפי, והוא עשה שם שינוי מטורף. הוא הכניס מנטור לכל ענף, ובטוח עושה משהו. גם התקציבים עכשיו יגדלו, אין לי ספק שאנחנו בכיוון טוב. איך יהיה מספיק כסף להביא לכל המדליסטים? חשבתי זה גם, אנחנו נשלם, משלם מיסים. סתם לא, אבל אני חושב ש... עוד שאם כבר להוציא את הכסף הזה. אז זה. אבל לא יותר מדי, יש לי שאלה. אליי. כן, אל תדאגי, יהיה מספיק כסף. הצלחות יביאו איתם עוד דברים, אני בטוח. אליי. איזה ענפים יש לך? שם אני אהיה בעזרת השם, שם אני רוצה להיות, כן? תעשה הרצאה לפני, ואז... עכשיו אני מבין שאתה חייב כאילו ממש לתכנן את זה, אני מאוד הייתי בזרימה, ופתאום הגיע הרגע, ואז פתאום אמרתי, אני אטוס, אני לא אטוס, פתאום מה זה? אמרתי, בסוף צריך לתכנן. כן, זה לפעמים צריך לתכנן, אבל בסדר, תתכנן את הבא. טוב, יש עוד זמן. טוב, אורי, איזה כיף שבאת. מה, נגמר? כיף. תמיד כזה מפתיע. אני ממש היה לי כיף, כן, תודה על ההזדמנות, זה יופי, זה יופי כאן. מי שרוצה הרצאות, או את הקורס הדיגיטלי, אז... יכול, מזמן לפנות להיכנס לאתר. נפגש בפרק הבא. תודה.